שלום לכם, אנחנו משאל עם 6:30 בערב כמו בכל יום בערוץ 20, והפעם אנחנו עם שאלה מאוד פשוטה וברורה. האם אתם בעד לסגור לחודש את נתב"ג, את שדה התעופה הבינלאומי שלנו כאן בישראל, כדי שלא יבואו מוטציות כאלה ואחרות לארץ וימשיכו להדביק את כולנו במוטציות ווריאנטים מסוכנים? האם העם כאן בירושלים באמת מעוניין לסגור את נתב"ג לחודש ימים? האם זה טוב? אולי זה רע? בואו נראה מה הם אומרים, לא את הסוקרים שואלים, לא את המתווכים, לא את הפרשנים, את העם עצמו, ישירות אליו אנחנו באים, עכשיו מתחילים משאל עם. אתם איתנו מתחילים משאל עם, האם לסגור את נתב"ג לחודש ימים, בואו נראה מה העם חושב, כן, לא, מוטציות כן, נתב"ג חשוב, בכל זאת, אנשים טסים, צריכים להמשיך את החיים. מה העם פה בירושלים אומר על המשאל עם שלנו? זה משאל עם חשוב וברור, וצריך לראות מה הם חושבים. בואו נתחיל עם הראשונה. שלום, מה שלומך? בסדר. איך את מרגישה? יכולים לך, מה שמך? את לא עושה את הפר... מה שלומך, יקירי? ברוך השם. מה שמך? עודד קרמני. עודד זה שם מדהים. אה? מאיפה אתה מכיר את השם הזה? לא, אני אוהב אותו באופן אישי, יש לי קרבה אליו. שמך, יקירי. האם אתה בעד לסגור את נתב"ג לחודש ימים כדי שלא יבואו לכאן כל מיני מוטציות ווריאנטים? חד משמעי כן, היו צריכים לעשות את זה מזמן לפי דעתי. חודש לסגור, לנעול, אין טיס, אין יוצא ואין בה. כן, תראה מה עשו בעולם, במקומות כמו בסין וזה סגרו וזה עוזר. אבל מה יקרה, אדם צריך לנסוע לך להורים שלו, למשפחה שלו? אין מה לעשות, זה תקופה קשה, כל אחד צריך לתרום את מה שהוא יכול לתרום בשביל שנצא מזה, ונתב"ג הוא ידוע שהוא מוקד תחלואה, הוא מביא תחלואה לארץ, הוא מביא מוטציות ווריאנטים. די, צריך לסיים עם זה. מה שצריך לעשות כדי לסיים עם זה? לסגור את זה לחמש חודש. לסגור לא נוח לאף אחד. אלא אם כן אתה מזמין אותי לחול ואז אני נגד. לא, איזה מזמין איפה אני? יש לי כאלה, ואתה אומר לסגור. לסגור, לסגור חד משמעית. יפה. לשמור על הבריאות שלנו, אם זה מה שישמור אז כן. אתה בסדר? אתה בריא? משתדל, אני עובד, אז זה גם בריא. מה אתה עובד? במה אתה עובד? חיוני? אני עובד עם נוער בסיכון, בבית ספר שנקרא בית הצייר, אז אני מאוד חיוני, ולשמחתי אני עדיין עובד ושומר על... אתה נראה אדם חיוני. משתדלים, אתה יודע, משתדלים לעשות מצוות בזמן הזה, האמת. אמן. כן, זה המטרה הכי גדולה שלנו, לעזור אחד לשני, הערבות הדדית, ועיניי זו מטרה נעלה עכשיו, ושידביק את כולם בערבות ההדדית הזאת, הלוואי. אמן ואמן, ואמן, כל הכבוד. אז נסגור את זה לחודש, לפחות ממך. בוא נראה משהו, אתה גם רואים את זה. תוך כמה ימים, שנים, שלוות, שלך וחודשים. איזה ערוץ? ערוץ 20, איזה ערוץ. כל הכבוד, תודה רבה. עצור, עצור, אל תלך, מה שלומך, יקירי, איך קוראים לך? אנגלית. What's your name? Daniel. Daniel. Tell me, Daniel, you know, we want to close the airport, national airport of Ben-Gurion. Ben-Gurion. Yeah. We want to nail him for 1 month. You what? I thought it was 2 weeks. No, I want to ask you if you think it's good we nail him for 1 month, because, you know, all the mutation, all the variantum. Yeah, yeah, yeah. All the... Variant. All the variant. Depends how fast the vaccine. The vaccine. All the vaccine. Because of the vaccine. We want not the vaccine. Because of the vaccine is the chisun. Close it for as long as if the vaccine takes care of it, then why keep it closed? The vaccine. But you know, they told me that the variant of the British thing or the African is not so good. Not so good against the vaccine. Right. I don't know if that's true. You think the vaccine is good for all the variant? So we don't need to close the airport. 2 weeks maybe. 2 weeks, but not 1 month? No. No, you don't think it's good? Month, no. It's too far. Too far. So at least 2 weeks, it's enough. Yeah. Yeah. Okay. 2 weeks. 2 weeks. 2 weeks. What you doing here in the Machne Yehuda? Pomegranates, hummus, and then I'm heading home. You a student? Yeah, Ken. What you learning? Yeshiva. Yeshiva? Yeah. Oh, very nice. Yeah. Okay, so I take your word that everything will be good. Baruch Hashem. Baruch Hashem, we have God, we believe in God. Indeed. Thank you very much, Daniel. Okay, איך אומרים וריאנטים? וריאנטים באנגלית, תברר לי. Variant. שלום לך, עצור, אל תזוז! מה שלומך? ברוך השם, מצוין. איך קורה? מה קורה? שמך? ברוך השם, אוריה. אוריה, הבן שקוראים לו אוריה. תגיד לי, אוריה, אתה בעד לסגור את נתב"ג לחודש ימים בגלל כל הווריאנטים והמוטציות שבאות אלינו? שאלה טובה, אני חושב שכן. עד כדי כך, חודש? אין ברירה, אתה אומר.
תשמע, תראה, זה עניין מורכב, אבל בגדול צריך לדעתי לעשות מה שצריך לעשות בלי התחשבויות בדברים מסביב. זאת אומרת, מצד אחד לא להחמיר, כי יש כל מיני רוחות שנושבות לכיוון, מצד שני, אם מחליטים לעשות משהו, אז לעשות אותו רוחבי, כולל כולם, כולל הר הבית, כולל חרדים, כולל בלפור, כולל כולם. אז זה ממש צריך לעשות, לעשות נקי. היום הכל מרגיש שהכל מעורבב. ממש מעורבב. לגמרי. אז אתה אומר לנעול ולסגור וזהו. לא אמרתי לנעול, אני רק אומר, מה שצריך לעשות, לעשות, בלי שיקולים אחרים. אתה חושב שאם אנחנו רואים שהמוטציות מגיעות לארץ מחול, אז אם נסגור את נדבג, אולי באמת נמלט מהם? צריך להתחיל בזה של האם יש מוטציות. אתה רואה שיש. אני שומע שיש, אני שומע הרבה דברים. זה גם, היום האמון הוא כל כך נמוך. איך קוראים לזה? הבריאות העולמי. נו? RMA? לא, מרכז הבריאות באום. מרכז הבריאות העולמי? מה אתה, תגיד לי, מה אתה בא עם שאלות עכשיו? תגיד לי, לסגור או לא לסגור, מה אתה שואל שאלות? אני אומר לך, האמון הוא נמוך כרגע, ולכן קשה מאוד להאמין למהלכים שקורים עכשיו, כי הכל נגוע בפוליטיקה, ככה זה מרגיש. ואם צריך לסגור, נסגור. זה השאר הכניסה למדינת ישראל. אם הדברים קיימים והאמון הוא קיים, אז צריך לסגור וסוגרים. אתה הבנת אותי? לא. לא. אני אשאל אותך אם לסגור או לסגור, אתה בלבלת אותי. תגיד לי לסגור, תגיד לי לא לסגור. אני אדם מאוד פשוט, אתה מרכיב, אני לא מורכב כמוך. הבנתי. אני חושב שצריך לסגור. אז תגיד, למה הלכת איתי כל זה? תגיד, צריך לסגור. כי אני כרגע, האמון שלי הוא ברמה כזאת שיסגרו, ואני לא מאמין למי שמקבל את ההחלטה. אז בוא נפתח. יאללה. אז אתה בא לפתוח. אתה בא לסבך אותי או זה? אני עונה לך תשובות ישרות, אתה מעקם אותי. חוץ מזה, תדע לך עכשיו. כן, עכשיו תגיד. רקורד שאני חולה עליך. תודה רבה. אני קורא ועוקב אחריך ואחרי... זה חשוב. תגיד. ואחרי... אשתי, עדן. אשתך עושים. כולל הדברים הרב אשרו וכו וכו וכו. וישר כוח. אתם עושים... אתה איש יקר וצגן. אבל למה אמרת לסגור את הנדבג? לא הבנתי. תשמע, אתה שם לי מיקרופון ומחפש תשובה פשוטה, תשובה מורכבת בשתי מילים. זה לא עובד ככה. נכון, אתה צודק. הבעיה מתחילה באמון בעיניי. אין אמון. אין אמון. אין שום אמון במעלה, במקבלי ההחלטות. אני חושב שלרוב המדינה אין שום אמון, לכן גם כל התופעות האלה של המתנגדי חיסונים, כי הם לא מאמינים אחרי. מתייחסים לציבור כאל ניבר, לא מסבירים, מקמבנים, וזה, מרגישים את זה, אנשים לא טיפשים. מה יהיה אז, מה לאן אנחנו הולכים? אנחנו משדרים על אותו דדר. אז בעזרת השם לא יהיה טוב, עכשיו טוב. ברוך השם, ברוך השם. אז לא צריך לדאוג. לא. גם ברוך השם, זה השורה התחתונה, לא צריך לדאוג. לגמרי. אז אתה אומר לסגור את הדבג. גם אם נסגור וגם אם נסגור, לא נסגור, לא צריך לדאוג. אבל אתה בעד לפתוח. נכון. אמרת לסגור. תסגור, כן. טוב, מה יקרה? עצור, מה שלומך? אתה לא רוצה לדבר איתי? עצור! מה שלומך? שלום. איך קוראים לך? היי. אתה מערוץ הילדים לשעבר. נכון. אני מילניאל. אתה מקסים, אתה. איך קוראים לך? אני אדם. אדם היפה והצדיק. תגיד לי, אין אתה בעד לסגור את נתב"ג לחודש ימים בגלל כל הווריאנטים והמוטציות שבאות אלינו מחול? לא, אני ממש תומך בגישה של משה פייגלין ודומיו, שכאילו אנחנו ממש לא צריכים את כל מדיניות הסגרים הזאת. אפשר לפתוח, לחיות כרגיל ויאללה קדימה. לפתוח, לחיות כרגיל, זה אף פעם לא יהיה כרגיל, אבל אני לא חושב שאנחנו צריכים להתנהל כמו שניו יורק התנהלה, אני חושב שאנחנו צריכים להתנהל יותר כמו שפלורידה התנהלה. איך פלורידה התנהלה? להגן על מי שצריך להגן עליו, לאפשר לאנשים כאילו עדיין לחיות, לאנשים שיש להם פחות, שהם בפחות סיכון, לאפשר להם עדיין לנהל איזה שהם חיים נורמליים, להגן על מי שצריך להגן עליו, אבל לא להקריב כלכלה שלמה ולרסק בעצם את איכות החיים שלנו ואת המצב הפיסקלי של המדינה שלנו בגלל וירוס ששיעור התמותה שלו זה 0.5%. אנחנו לא איזה מגפה שחורה. מה זה מצב פיסקלי? כאילו, מדינת ישראל כרגע נמצאת בבור כלכלי בגלל העצירה של הפעילות הכלכלית, וכולנו אחרי זה בסופו של דבר נסבול מזה. אני לא חושב שזה מצדיק. אבל נתב"ג יכול להביא שם כל מיני מוטציות, שיגיעו מברזיל, מדרום אפריקה, זה יכול לסבך אותנו. אוקיי, אז מה בעצם נעשה? כאילו, נסגור את כל העולם? מוטציות הולכות להתרחש בווירוס anyway. כל שנה. כן, כמו בשפעת. להפך, אנחנו נשמח כאילו שמוטציות תתרחשנה עד שיגיע מצב שתהיה מוטציה שתייצר וריאנט שהוא מאוד מאוד מדבק, אבל הרבה פחות גורם לתחלואה. ככה בעצם מגפות כאלה דוחות ושוכחות. קיצור, שלא יסגרו כלום, שממשיך לחיות כרגיל ומה שיהיה יהיה.
לא, לא, שוב, זה לא שלא יסגרו כלום שימשיכו לחיות כרגיל, אנחנו לא נחיה כרגיל, אנחנו צריכים לעשות את הצעדים שאנחנו צריכים לעשות, אבל אלה לא הצעדים שאנחנו לוקחים כרגע, זה ממש מוגזם, צריך ללמוד מפלורידה לדעתי. אוקיי, לקחתי את החשבון, מודה לך מעומק הלב. תודה רבה. אתה איש יקר, תודה רבה. יפה מאוד. עצור! מה שלומך? מה שמך? יוסף. יוסף? לא, בערוץ 20, לא, אל תיכעס. למה? למה לא? למה? לא, מכירים אותי הרבה אנשים. זה טוב. אתה נראה לי נחמד, מה קרה? אתה לא רוצה שנדבר? בסדר. יאללה, תשמע, רוצים לסגור את... איך קוראים לך? את מה לסגור? חכה, מה שמך? את השמאלנים נסגור. חס ושלום, מה שמך? אני לא... מת על שמאלנים. מה שמך? יוסף. יוסף, תקשיב, רוצים לסגור את נתב"ג לחודש ימים. אתה בעד לסגור את נתב"ג שלא יבואו מוטציות לארץ? אתה שומע, אם היה סגר בחנוכה, לא היית רואה 1,000 מתים. היה 100 מתים, אבל לא 1,000. אז בגלל חנוכה אנחנו מתים? לא רצו סגר. אתה יודע מה נקרא סגר? אם בלפור פתוח, זה נקרא לא סגר, זה בלוף. זה סגר, תענה. אז אתה בעד לסגור את נתב"ג שיהיה סגר מלא חודש ימים? שיעשו סגר כמו בראש השנה. מלא מלא. כן, אם לא יעשו... אז לא היה נתב"ג, אז נתב"ג היה פתוח בראש השנה. אבל לא היו מתים. אז מה אתה אומר, לסגור את נתב"ג או לסגור את נתב"ג? לסגור לחודש. לחודש. כן. או, תשובה מלאה. מה שלומך, הכל טוב? הכל טוב. תהיה בריא. אתה. שחרתי את השם. מנשה. שרואים אותך כל יום. מנשה, מנשה. אתה שומע מה שרואים בטלוויזיה, זה לא אותו הדבר, ורואים במציאות לא אותו הדבר. נכון, אני משתנה. נראה יותר חתיך. אני יודע, עם חתיך בטלוויזיה, בחיים אני לא. נראה שם יותר... צודק. גם אשתי הרבה יותר יפה בחיים מאשר בטלוויזיה. תראה את זה? שאלה. מה שלומך? דוד, תקשיב, אתה בעד לסגור את נתב"ג לחודש ימים שלא יבואו כל המוטציות האלה לארץ? ברור. חודש לסגור? אין יוצא ואין בא. אין יוצא ואין בא. לא צריך שיכנסו ולא צריך שיביאו את המחלה איתם. שישארו שם. אז חודש לינון את נתב"ג? אין, אתה יודע. אדם רוצה לראות את אבא שלו בחול, את יודעים, בישראל, ניו יורק? כמו שהוא לא ראה אותם שנה, יכול עוד חודש לסבול. אין ברירה, לסגור. אין ברירה, רק לסגור. אתה ככה הכל בסדר איתך? כן, ברוך השם. מה אתה עושה בחיים? אני עובד, מתאים. מה עובד, מה עובד? עבודה, לא משנה, לא צריך. אה, סודית. שחורה, הכל שחור. איך מתפרנס? חייבים, מה? על שחור משלמים מס? לא. אתה כאילו הכל קש. טוב, אוקיי. מה שלומך, איך קוראים לך? ברוך השם, פנחס. פנחס, שאלה קטנה, פנחס. האם אתה בעד לסגור את נתב"ג לחודש ימים שלא יבואו כל המוטציות האלה לארץ? יהוד, ואני לא יצאתי אף פעם, אני גם לא מתכונן לצאת, אני עוזר רק את ישראל. שיסגרו. חד משמעי. מה אכפת לנו, שיסגרו, אנחנו בלבר. אתה בעד לסגור את זה רמטית. כן? לא, בגלל, אתה מבין, החפרים שהווריאנטים יגיעו לארץ. הבנתי את הבעיה. הבנת את הבעיה. עכשיו הבעיה היא, זאת הבעיה. צריך לסגור? לדעתי כן. אין ברירה. מה נעשה? פנחס, זה כאילו אתה, על שם פנחס, הציל את עם ישראל מהמגפה? אולי תציל אותו מהמגפה הזאת גם? אתה פנחס? פנחס הכהן, כן. פנחס הכהן. יש לנו צ'אנס איתך, פנחס. אתה צריך לעשות מעשה. בעזרת השם, אנחנו משתדלים להתפלל, לברך לקרוא ברוך הוא, בבקש. אמן, אמן. בעזרת השם. תודה רבה, פנחס. פרסומות, רבותיי. בלי פרסומות לא נוכל להמשיך לשאול שאלות. לכן פרסומות, ואז נחזור להמשיך לשאול מה דעתם של אנשים, אם נסגור את נתב"ג לחודש, זה מקובל עליהם או לא. נעשה לכם שקלול בסוף, נתן לכם תוצאה הסופית של המשאל עם שלנו. קצת פרסומות ומיד חוזרים. אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו ערוץ 20 משאל עם, אנחנו ממשיכים לשאול כמה משאל עם היום, האם אתם בעד לסגור את נתב"ג, את שדה התעופה בן גוריון לחודש ימים שכל הווריאנטים והמוטציות לא ייכנסו לארץ, או שמא זה שטויות ואפשר להמשיך לחיות כרגיל ולא לסגור נתב"ג, כי בכל זאת לסגור את הגבול של ארץ ישראל עד כדי כך זה יכול להיות מסוכן, אנשים צריכים בכל זאת לחיות, לנסוע, לחזור, יש עסקים, יש משפחות, מה העם חושב, בוא נמשיך ונשאל אותם קדימה לדרך, הנה זה בא. כן. שלום גברתי, מה שלומך? היי, מה קורה? לא, מה קרה, מה קרה? אתה צדיק. מה שלומך? מילה קטנה, מילה קטנה. רק את שמך, רק את שמך, מה שמך? יני. יני, רק שאלה קטנה. את באה לסגור את נתב"ג לחודש... יני, לסגור את נתב"ג לחודש ימים בגלל שלא יקבעו מוטציות? כי המוטציות נכנסות מנתב"ג. כן, אין לי דעה חזקה בעניין הזה. רק מה דעתך? כן, לסגור את זה. לסגור חודש? אין יוצא ואין בא? כן. למה? את אומרת, כן. מה אתה אומר, צדיק? שמך. אני יעקב. אני, תראה, לא מינו אותי, ואני לא, אין לי שום אינפורמציה מדויקת בכדי להחליט מה כן, מה לא, אבל אם אנחנו מדברים עם תחושת הבטן,
אני אומר לא לסגור ולהמשיך לזרום כרגיל. למה? ומה עם המוטציות שיכנסו אלינו לארץ? כמובן להתייחס לזה ולעשות בדיקות מי שצריך ולעשות את לפי ההנחיות. אבל לא לקבל החלטה של סגירה ממש, ככה לדעתי. כי חששנו הרבה וראינו שהדברים לא בדיוק. הוא אומר לא לסגור, מה את אומרת? לסגור. למה? פתאום אני אקשוחה. למה? אני לא מאוד מושכלת בכל מה שקורה, לא בענייני הטלוויזיה. הבטן אומרת לך לסגור. כן. כי? לשמור, לשמור, לרפא את בפנים ואז לצאת החוצה. את אומרת שבאים מחול כל מיני מוטציות מסוכנות. לא יודעת. לא חושבת שמוטציות מסוכנות, חושבת לסגור. סתם לסגור שישו בבית, שישו לטוס לחול כל הזמן. כן, בדיוק. אבל יש לאנשים משפחות בחול. יש עסקים בחול. כן. מה יהיה עם העסקים? זהו. אמרתי מה שהיה לי. את קשוחה. קשת בטן ו... מה את עושה בחיים? תודה. לא, זהו. בהצלחה גם לך. בהצלחה. תודה, תודה. אוי, אוי, אוי. שלום לכם, מה שלומכם? מה שלומך? איך את מרגישה? ברוך השם. שמך בישראל? תמר. ובחול? איך קוראים לך בחול? מי? גם תמר? לא, אליאן. אליאן בחול ותמר בארץ. תמר, תקשיבי, יש שאלה. האם את בעד לסגור את נתב"ג, את שדה התעופה הבינלאומי שלנו בן גוריון, לחודש ימים בגלל המוטציות? כן. לסגור לנעול? כן. מדוע תנבקי ותפרטי? בגלל שהמוטציות שנכנסות מחול. צריך לסגור, עם כל הלא נעים שבזה. כן, נכון. אין ברירה. אין ברירה. מה אומר בנך? אני לא יודע. למה אתה לא יודע? לסגור לפתוח? מה שמך קודם כל? שם, אתה יודע את השם שלך? אולי. מה השם שלך? יונתן. יונתן, רק תגיד לי אם לסגור לחודש או לפתוח חופשי. אמא אומרת לסגור. עכשיו זה לחכות קצת, עוד קצת. לא לסגור, לחכות. לא, לסגור ולחכות, איך זה עובר. אבל לא הרבה לסגור. תראה, תלוי אם האנשים יתחסנו וכל הדברים. Tu parles français? Oui. Je parle français aussi pour que comme il faut. Je m'appelle Odette. Comment tu t'appelles? Jonathan. Jonathan, comme il faut, lisgor. Fermé. Fermé, fermé le fermé les bagues. Oui, bien sûr. Pour une courte période. Pour couper comment combien de temps? Période. Le חודש. Le חודש. C'est comme ça qu'on dit le חודש. פרמה חודש לנתב"ג, אנחנו אומרים חודש? ז'ור, לא, ז'ור זה יום. אמוה. אמוה. פרמה אמוה לנתב"ג, טוטלמון. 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 קומפלטמון. אקסטראורדינר, קומי פור. כן, בואי, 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 בואי. שמי, תודה רבה לכם, מרסי בוקו, ארובואר, אסלו. אקסטראורדינר. הלו, איך קוראים לך? מנשה. אני יודע מנשה, איך קוראים לך? כן, רחל. רחל. גם בחול קוראים לך רחל? מה? רחל בכל העולם? בכל העולם יש רחל, מה אתה חושב? תגידי רחל, האמת לשאול אותך, רק את האמת אבל, את בעד לסגור את נתב"ג לחודש ימים בגלל המוטציות? תשמע, אני לא נוסעת לחו"ל. את לא בעד, אבל יש עוד אנשים שנוסעים. נוסעים, תשמע, בינתיים כן. לסגור? כן. אבל מה עם אנשים שרוצים לנסוע לאמא שלהם שנמצאת בניו יורק ואי אפשר לנסוע? אלה שנפגעים בעצם. אבל הם מתגעגעים לאמא שלהם וסגרו להם את השדה התעופה. אז יותר מאוחר, יותר מאוחר. אבל בינתיים האמא רוצה את הילד. אבל בינתיים יש לנו פה בעיה במדידה שלנו. לסגור מרמטית לחודש. לא יודעת לחודש, אבל... השאלה היא לחודש. לסגור עד ש... עד שיעבור הזעם. עד שהקורונה תעבור. הקורונה תעבור. כן. אז את אומרת לסגור. זה חיי אדם, אי אפשר. המוטציות הורגות אותנו, אה? כן, ממש. מכירה מישהו שתפסה אותו מוטציה בעצם בשכונה? מישהו, כן. קורונה? כן. מה קרה? הוא מאושפס, בהדסה. מכירה אותו טוב? כן. מה, איך נדבק? מי הוא? מאיפה אני יודעת? אני יודעת שהוא נדבק והוא מונשם בהדסה. בואי, תמסור לזה, כמו שיהיה טוב, אז אומרת לסגור עד שיעבור זעם. כן, כן, כן. רחל, את נהדרת. תודה רבה. את אומרת דברים מן הלב. כן, תודה. דברים שיוצאים מן הלב, נכנסים. אני רואה אותך ואת אשתך בטלוויזיה. אני רואה אותך בטלוויזיה. אני רואה אותך. כן, אני גם מכיר אותה, והיא לא באה הביתה, גם בטלוויזיה כל הזמן, היא לא מריבה הביתה. תודה, רחל. מה שלומך, איך קוראים לך? יהודה. יהודה הצדיק. אתה גר בירושלים? כן, אני גם נחלות למטה. יופי, גם אני רוצה לבוא לגור שם. תקשיב, יהודה. כן. רוצים לסגור את נתב"ג אולי לחודש ימים, אתה בעד בגלל כל המוטציות? האמת היא שלא. תסביר, תנמק ותפרט. אני בעד הגבלות חמורות מאוד. אני שמעתי מה שמעת על רחל, אני עליתי ב-2018, לא ראיתי את ההורים שלי כבר שנתיים, לא ראיתי את ההורים שלי. ואני עדיין בעד הגבלות חמורות מאוד, אבל לסגור את נתב"ג זה אומר לסגור את עלייה. ואנחנו עשינו את זה מאז, 48, וזה הכי חמור שאפשר. זה אנחנו לעולם לא יכולים לעשות, לומר ליהודים שרוצים לעבור לגור בארץ, שסליחה,
תחכו חודש. זה אנחנו לא יכולים לעשות. הגבלות חוץ מזה, אני בעד באמת. אני בעד באמת באמת, ושוב, אני לא ראיתי את המשפחה שלי שנתיים. התחבילים שלי שנתיים, אבל לסגור חוץ מעלייה אני בעד, עלייה צריך להמשיך. למרות על המוטציות והווריאנטים. יהודים שרוצים לגור בארץ צריכים להיות יכולים לעבור לארץ, לגור פה, כי זה ארץ הקודש, זה שלנו. הבנתי. אני מודה לך, אתה אמרת את זה מאוד יפה וברור, אין לי מה להוסיף. תודה רבה. מה שנקרא, השכבת אותי. תודה רבה. כל הכבוד לך, יקירי. יום טוב, שבוע. תודה רבה, תודה. סעודה של כל המשפחה. תודה רבה. שלום אמא. יפה מאוד. קודם כל, עצור! עצור! בהירו את זה אותו. שלום חברים, מה שלומכם? חיכיתי לכם כל היום. איך קוראים לך? מה שמך? מה שלך? You speak English? כן, כן. What is your name? אליהו. אליהו, אליהו, my name is Oded. How are you, Oded? You think we need to close Natbag, you know, the airport, Ben Gurion airport, for one month because of the mutatsiot? I do not think they should be closing it, no. What? I don't think they should close it, no. No, you don't think you need to close? No, why should we close it? Because all the variantim that, you know, the corona. How are you going to get home? You will not get home. You will stay here in Israel. I guess so. It doesn't mean I should be happy about that. You're not happy about it. I'm not happy about that. You want to open, huh? Yes. What is your name? Ari. Ari, you speak English or Hebrew? English. So you think we need to close Ben Gurion Airport for 1 month? One month is a long time. So I don't know about 1 month. Because you know all the variant and mutatsiot and the corona. Right. I don't know. I guess that's for everyone else to decide. I don't really know. I'm just chilling. You don't think we need to close the Natbag? No. No, I also would like to get home. So I don't think we need to close it, no. Also, right? You speak English? I speak English. Yes, I hope so. I don't think they should be closing. I think they should focus more on the lockdown right now and manage that properly. And then you could think about closing the airport. But what's the point of closing the airport? You're not even trying to do a real lockdown. When everyone's out and about. בקיצור, לא לסגור. Not closed. Open. Everything's, I'm saying the streets are full. Look, full. Yeah. Why is it full? Why is it, it's a lockdown. If you keep to the lockdown properly, you won't need to close the airports. אם נסגור טוב את הרחובות, אני אתרגם לך מה הוא אמר. אם נסגור את הרחובות טוב, לא צריך לסגור, לא לסגור את שדה התעופה. אני מודה לכם. נכון. תודה רבה לכם מעומק הלב. מרסי בוקו. Thank you very much. יום טוב. עצור. מה שלומך, יקרי? כן, אוטוטו. מה שמך? ברוך השם, מצוין. מה שמך? יאיר, תשמע, רוצים לסגור אולי את נתב"ג לחודש ימים? יאיר, לחודש בגלל הווריאנטים והמוטציות. אתה בעד לסגור את נתב"ג לחודש? האמת שלא יצאתי מהארץ, טוב לי בארץ. אבל לא, זה לא קשור רק אליך. אתה יודע, יש פה עוד אנשים שצריכים לעשות עסקים ולנסוע למשפחות שלהם בחו"ל. יש בזה בעיה, אבל אם זה לתקופה קצרה, יכול להיות שאם זה יעזור למדינה, זה כן כדאי לעשות. אתה בעד לסגור שלא יבואו כל המוטציות. נכון. מה את אומרת, גברתי? אני חושבת שכדאי לסגור, כי נמאס לנו מכל המוטציות. בואו נשאר. שמך? מרים קול. מרים, כן. אני חושבת שכן כדאי לסגור, כי אנחנו רואים, מגיעים ושוב אנחנו יושבים בסגר, ודאי נמאס לנו מהדבר הזה. ובעזרת השם, קדוש ברוך. לסגור ולחכות שהמוטציות יישארו שם ולצאת מהמגפה. לגמרי. אוקיי, תודה רבה לכם מעומק הלב, אתם דיברתם מאוד יפה. תודה רבה. יפה מאוד, אתה תצא שודר. רגע, שנייה אחת. מה שלומך, יקירי? מזל טוב ושים... היידה. פה אני מניח תפילים, אני כבר הנחתי, אז אני לא אניח עכשיו עוד פעם. מה שמך? יכול לקחת אריאל, אפשר גם לקחת נרות שבת וסחורה שיש לנו. ברור. שיחת הגאולה, כל הדברים הטובים. הגאולה זה פה, זה המשיח בחנייה. המשיח בחנייה. לא, יש לי סיפור בשבילך. מה שמך? הרבי אמר שאריאל. עכשיו, המשיח, הרבי אמר שהגאולה היא בפתח הבית. נכון. בפתח החדר, רק צריך למשוך אותה, לסחוב אותה פנימה. היא פה, היא כבר פה, אני מריח אותה. פה, תסתכל, אתה מריח. ברור. תגיד לי רגע, אתה בעד לסגור את נתב"ג לחודש ימים בגלל המוטציות? תראה, אני אגיד לך בצחוק, אני חושב ש... זה ברצינות. זה יעשה טוב לכולנו, ששנה שלמה אף אחד לא יצא מהארץ. זה נותן לי שוב הדעת. אני למשל לא יצאתי 15 שנה מהארץ. אבל מה כל החבדיקים בחול, תוכל לראות אותם, כל השלוחים, יהיה לך מפגש עם השלום. תפקיד, זה ברור שמי שבתפקיד... תפקיד לא, גם תפקיד לא. תראה, זו הייתה טעות לפתוח את נתב"ג לדובאי, כאילו לשחרר לחץ, אבל השחרור לחץ גרם לעוד לחץ, כי אחד הדביק את השני אפילו בהמתנה החוצה. אז, אבל לא בוכים על העבר, אבל צריכים ללמוד מטעויות. וחוץ ממה שנקרא דברים חיוניים, ולא משנה כרגע מה זה חיוני ומה פחות חיוני, אבל באמת חוץ מדברים חיוניים, לא לצורכי תיירות. חבר'ה, רוצים להיות בחג הפסח, אפילו בפורים, לגמור את הסיפור. כאשר אנחנו יודעים שהקצב החיסונים
עולה בצורה מדהימה, כולל החיסונים השניים שאני כבר מקבל דרכון ירוק ביום חמישי. מזל טוב! אנחנו רוצים לעשות סיכום. תודה, אני אעבור. סיכום כללי של כל התשובות, כולל של אריאל וכל מי שהיה פה עד היום. נגיד לכם מה התשובה הסופית. האם העם פה חושב שאיך נסגור את הדבג לחודש בשל המוטציות, או לפתוח ולא להגזים, כי אנשים צריכים עדיין לסחור, מסחר, לנסוע, משפחות, ינים. אי אפשר לסגור מה שנקרא ברז כזה חשוב, מעבר כזה גדול, בינלאומי, כאן בארץ ישראל. בואו נראה מה העם חושב, האם לסגור את הדבג או לא. 5 שניות וכבר חוזרים. אתם איתנו ואנחנו עם התוצאה הסופית והמשוקללת כאן בירושלים. משאל העם, ושאלנו אם כדאי וצריך לסגור את נתב"ג, שדה התעופה בן גוריון הבינלאומי שלנו, לחודש ימים בשביל לעצור, כדי לעצור את המוטציות והווריאנטים שבאים אלינו והופכים את התחלואה לקשה יותר. האם לסגור? מה הם חושב? האם צריך לפתוח? האם זה קצת מוגזם? בקיצור, שאלנו, חיברנו, שקללנו, ויש תוצאה סופית. סופית, סופית, סופית. שימו לב. 66%, לא פחות ולא יותר, שזה רוב, רוב די ברור, 66% אומרים לסגור את נתב"ג הרמטית לחודש ימים, כדי שהווריאנטים והמוטציות לא ייכנסו לנו ולא יגבירו את התחלואה. העם בירושלים בעד לסגור את נתב"ג לחודש ימים, כי בעיניו זה חשוב לתחלואה. אלה התוצאות, מחר נהיה עם תוצאות חדשות, שאלות חדשות, מקומות חדשים, משאל העם, אל תלכו לשום מקום, ערוץ 20. להתראות.